כולם? מה המצב? מה קורה, טל? על הכל מצוין, אני חושב שהיום אנחנו מראים uh, כמה דברים מאוד מיוחדים לקראת uh, uh, הרצאה מאוד מעניינת שאנחנו הולכים להעביר בקרוב. לגמרי, לגמרי, לגמרי. אז לכל מי שלא ראה את הוובינר האחרון שעשינו בקבוצה, גם של אברומי, גם של יוחאי, עשינו וובינר מאוד מעניין. על השימוש של GPT בעולמות האוטומציה, בעולמות AI, בעולמות המרקטינג, הראינו ככה כמה דברים ממש מעניינים, וחכמנו את זה עוד לעומק, חיפשנו עוד כל מיני דרכים שזה יכול להיות שימושי ולחסוך לכם זמן ואנרגיה וכסף וגם לייעל את כל התהליכים, אז תהליך זה משהו ממש ממש מגניב, נראה לי שזה כאילו די היסטרי, אז בוא תראה לנו טל מה... אז אנחנו ננסה לעשות לכם טיזר במספר דקות על מה שאנחנו הולכים להראות בוובינר שיערך השבוע, או שבוע הבא. אני חושב שאתם מאוד תאהבו את זה. הקונספט מאוד פשוט זה לאתר פוסטים באינסטגרם, לפלטר אותם, לקבוע מה הכי רלוונטי לקהל ליד שלנו. במקרה הזה אנחנו נשחק אותה מוכרים מוצרים של תינוקות, ביגוד לתינוקות. ואנחנו לא רק מחפשים את הלקוח הפוטנציאלי הטוב ביותר עבורנו, ואנחנו מפלטרים את הפוסטים הכי רלוונטיים, אנחנו גם רושמים תגובה ואנחנו מנסים לעשות ממש אקט מכירתי. Uh, לאותו uh, בעצם אמא, uh, אנחנו צריכים בעצם לאתר מה השם של האמא, אנחנו צריכים לאתר מי בעצם רלוונטי עבורנו ולא בעצם מישהו שמעלה סתם תמונות כי הוא צלם תינוקות למשל, ואנחנו צריכים לבצע גם את הפעולת uh, מכירה, uh, שככה שהיא תהיה גם רלוונטית לאותו פוסט, ובעצם אנחנו קוראים את הפוסט של מה שהוא רושם, ואנחנו רושמים תגובה בהקשר לפוסט שהוא רשם, כלומר, אם הוא רשם עכשיו, היי, עכשיו... Uh, נולדנו תינוק חדש, אני רוצה להראות לכם את התמונה היפה שצילמנו, אז זה יהיה בהקשר למה שהוא רשם בפוסט. וזה הקונספט, ובואו נסביר ממש איך בכמה דקות בעצם עשינו את הדבר הזה. אז הדבר הראשון שבעצם עשינו זה הלכתי לאשטג של ה-newborn. בעצם כל מי שיעלה לפה תגובה או פוסט בעצם אנחנו נשאב אותו, כמו שאתם רואים יש פה הרבה, יש פה גם כאלה בעצם שמדורגים, כמו שאתם רואים יש פה דברים גם פחות רלוונטיים וזה חלק מהדברים שאנחנו רוצים לסנן אותם, אז בעצם בכלי הראשון שאנחנו נשתמש, אני לא יודע למה זה לא עולה עכשיו, אבל גם דרך זה, גם זה פוסט שהוא פחות רלוונטי כמו שאתם רואים, אנחנו בעצם קודם כל אנחנו נסרוק את הפוסטים, אנחנו משתמשים בפלטפורמה שנקראת פאנטום בוסטר פאנטום uh, בוסטר בזה שעצמנו את הפילטור, עוד פעם uh, ברובינאר המלא גם נראה איך עושים איזה סטאפ uh, אז הפעם מה שאני אבוא אני פשוט אגיד לו לאנג' אני אגיד לו בהצלחה, צא לדרך, תסרוק את, את כל הפוסטים שאנחנו רוצים um, כולם יישאבו וילכו ישירות לפאנטום בוסטר בעצם מה שאפשר לעשות שכל נגיד שלוש שעות זה יריץ את זה את הסקריפט באופן אוטומטי, ישאב את כל הפוסטים האחרונים אה, שעולים. אה, מפה זה יעלה באופן אוטומטי אה, לזאפייר, זה ישאב את זה לתוך זאפייר, ובעצם שזה השלד שלנו, זאפייר מנהל לנו את כל האופרציה. אז הכל יישאב מהפנטום בוסטר לזאפייר ברגע שיש בעצם אה, פוסט חדש, בעצם שיש אה, קריאת מידה חדשה, כמו שאתם אומרים אספנו עשרים פוסטים. רואה כל הפוסטים שאספנו, בעצם כל מה שתקריר החדשה זה יעשה טריגר אוטומטי לזאפיה, עכשיו אנחנו נפעיל את זה בצורה עידנית, כי לא הגדרתי את זה שזה ירוץ בצורה אוטומטית ובעצם מה שזה יעשה, זה ישאב את זה, יעשה לזה את הפילטור, אנחנו גם עוד שנייה נראה בעצם איך זה פועל זה ייצר לי בעצם בתוך הקובץ של ה-newborn, בתוך האקסל, אני מאמין שגם עוד שנייה אנחנו נוכל גם לראות את זה, oh, מצוין, כמו שאתם רואים, שאבתי כמו שאתם רואים, שאבתי לפה 20 פוסטים, את כל הפוסטים הרלוונטיים, וזה גם מוסיף לי את הפוסטים הקודמים. זה מדרג אותם, כמו שאתם יכולים לראות, יש לי פה דירוג uh, של פוסטים שונים. Uh, יצרתי בעצם דירוג לכל הפוסטים שרלוונטיים. Uh, אחד זה בעצם התאמה מלאה, אפס זה uh, אין התאמה בכלל. Uh, בעצם את הפוסטים שהם פחות קשורים. בואו נתראו, למשל, אתם רואים, זה הפוסט שהוא מה עם ה... Äh, זה הפוסט למשל הזה. אז הוא דירג אותו באמת נמוך, יותר יחסית באופן יחסי לאחרים, דירג אותו 0.77, כשדירג אותם פלוס 8 וגם כאלה. Uh, עכשיו בוא נלך לזאפייר שלנו, בוא נבין בעצם מה קרה. אז בעצם כמו שאמרתי, שאבנו מהפאנטום בוסטר בעצם את כל, ה, את כל הפוסטים. Uh, שזה בעצם הטריגר שלנו, New Output uh, Phantom Mooster. Uh, אני לא אלך פה לכל מיני הדברים הקטנים, השתמשנו במה שנקרא ב open AI Embedding, שזה בעצם מחפש uh, בתוך טקסט מסוים. Uh, אז בעצם מה זה אומר? Uh, אז הקווירי כל... תיקח לי את כל הפוסטים שהעליתי, תיקח את כל הפוסטים שזה בעצם הדוקומנט, תיקח את כל ה-20 פוסטים שהעליתי, תדרג אותם מ-1 עד 20 אה, לפי מה הכי רלוונטי, כלומר זה לוקח את ה-20 פוסטים ש... תדרג אותם מהגבוה ביותר על הנמוך ביותר מה הפוסט הכי רלוונטי, לפי ה הקיוורד שנקרא New Baby, כאילו, ש... שזה לא צריך להיות מוזכר במשפט עצמו, אבל זה... הפוסט מתאר בצורה הכי מדויקת המילה New Baby. Uh, כך שבעצם אנחנו יכולים לעשות זה מעדכן את זה בגוגל אקסל uh, שלנו, שזה בעצם מה שעשינו בגוגל שיט. Uh, ואז לאחר מכן, שזה החלק האחרון גם שמה שאתם תראו, זה יוצר בעצם גם תגובה רלוונטית לפוסטים הכי רלוונטיים שמצאנו. Uh, uh, כמו שפה שאבנו בעצם את כל הפוסטים, uh, גם שאבנו את השם של האימא בעצם, את השם של בעלת החשבון שהעלתה, כדי שנוכל לעשות את זה את, את הפילטור. Uh, ואז אנחנו בסוף גם יוצרים בעצם את הטקסט שאנחנו רוצים ליצור, אז כמו שאתם יכולים לראות, אני ביקשתי ממנו, אני רוצה שתתנהג כמו סיילזמן, שמוכר בגדים לתינוקות, שעובד בחברת Babies Forever, זה השם של החברה Babies Forever שהמצאתי, mm -hmm. create, create a new reply to the text she wrote, ואז בעצם זה הטקסט, וגם אמרתי לו, השם של האימא, זה בעצם מה שהגדרתי מתוך ה... מתוך השאיבה שזה בעצם השם של הפרופיל עצמו, פאנטום בוסטון נותן לנו את האקט הזה, אני רוצה שהפוסט תהיה פאני וקלבר אני רוצה שהוא יהיה בלי השטגים, ואני רוצה שגם בסוף הפוסט, אני רוצה גם שת, שבסוף התגובה והמכירה, אני רוצה שתוסיף לי שני אימוג'ים שקשורים לאימוג'ים של uh, baby images, קראתי לזה. Uh, כמו כן, ה uh, uh, name uh, in the first text, שזה ה first text, uh, is the name of the baby, כלומר, אבא למשל לצורך העניין, זה השם של התינוק, אני רוצה שזה יפנה גם בצורה אקטיבית. Uh, uh, רק רגע בבקשה, אני גם עוד שנייה אראה את, ה, את הפוסטים. אז, אז כמו שאמרתי, בעצם גם פילטרנו את הפוסטים, בעצם כאילו כל, כל הפוסטים פה מדורגים למעלה עד למטה. Uh, לאחר מכן אנחנו רוצים לפנות רק לרלוונטים ביותר. אנחנו לא נפנה uh, לכל הפוסטים, אנחנו נפנה רק לרלוונטים ביותר, כלומר שקיבלו את הדירוג הגבוה ביותר, איך בעצם עשינו את זה. אמרתי להם, תיקח רק את מה ש... הוא החציון העליון, כלומר של הדירוגים, אל תיקח לי את משהו דירוג התחתון, כמו שאתם תראו פה, אנחנו לא נראה גם את הפוסט שהיה בערבית שלגבי מוצר של תינוקות, ובסופו של דבר יצא לי גם הפוסט, אז גם איך שעשה, אז קודם כל, למשל, a, a, If you are having a baby in 2013, או למשל, למשל, in frame, the closest area, שסיפרתי פה על התינוק שלה, ואז רשמנו ואז רשום לנו, congratulations for the new uh, edition for your family, שזה בעצם זה שלה, ואז השם של האמא, כאילו אנחנו רוצים לברך אותה, we at new babies forever are so happy uh, to hear uh, that, uh, the new baby, ואז השם שלה. ארנה, uh, uh, as a, a new Brady brother on his way, שזה, uh, שזה השם של האח דרך אגב, דווקא מגניב את זה, לא ראיתי אפילו, uh, we have the perfect closes for your uh, newest uh, bundle of joy, so, uh, so come up and check uh, us out, like, ואז אפשר להוסיף גם קישור uh, לאתר שלכם. וככה יצרתי בעצם 20 טקסטים, ואם אתם רוצים גם אפשר עם פאנטום בוסטר, אז נראה את זה גם בשלב הבא, אפשר גם אשכרה לשלוח את זה גם ללקוח וליצור את העניין, ככה שעוד פעם אנחנו מוצאים את הפוסטים הרלוונטיים, אנחנו מפלטרים אותם, אנחנו רושמים טקסט שהוא רלוונטי עבורם, ולאחר מכן אנחנו יכולים לשלוח את זה גם ב-DM עבורם באופן ישיר. וזהו סך הכל ב... בעל... לייב שאנחנו נראה עוד מעט, ובוובינר אנחנו נעשה אפילו עומק יותר גבוה, איך אולי, איך לפלטר, איך להגיב, איך להבדיל פלטפורמות נוספות, וגם נסביר בצורה פרקטית איך מבצעים את הפעולה. מדהים. תודה רבה, טל. בכיף. <קייף> תודה רבה שתתראה בלייב, אנחנו נעדכן גם על תאריך מדויק משם. ביי ביי. מקווי <קייף> שנהנתם.